ואלן, אני רוצה לדבר איתכם היום על מושג הזמן. לא, זה לא שיעור בפיזיקה. ולמה אני רוצה לדבר איתכם? כי זמננו מוגבל. יש לכם הזדמנות. מי שקיבל את הזימון ליום סערות, ובכלל דרך אגב, יש לנו זמן. עכשיו, מה שאתם רואים מאחור דרך אגב, זה אחרי אימון קשה שעשינו ביום שישי, אז היום חלק מהשעתיים, סדר גודל של 20 דקות, מוקדשות לנושא של התגנבויות והסוואה. למה? זה מפתח את הדמיון, את היצירתיות, ומלמד דברים שהם גם חשובים לצבא. אבל למה אני אומר לכם את זה? כי אחד הדברים בתרגיל התגנבות שחבר'ה לפיו מצליחים או לא, זה לא רק היצירתיות והמחשבה המיוחדת והחדישה, אלא ניצול הזמן. יש לנו למשל לתרגיל 7 דקות להתגנב. יש פה הרבה שעושים דברים מדליקים, אבל מגיעים אחרי הזמן. והנושא של זמנים הוא קריטי, ופה אני חוזר אליכם לימי סיירות. איך אתם מנצלים את הזמן שיש לכם? האם אתם מתכננים אותו בצורה מסודרת, או שאתם, מה שנקרא, זורמים? ביום שישי ראיתי באימון המיוחד שעשינו, היו שם לצד כל החניכים, היו שם 4 חבר'ה שלא מתארגנים לשום מסגרת, שבאו עצמאית, ואתה רואה שהם לא יודעים מה לעשות. עולים איזה עלייה, ואז מתווכחים, חבר אומר, בוא נעשה עוד אחת, השני, לא מסודר. אני בא ואומר לכם, תנצלו את הזמן שיש לכם בצורה המיטבית. אחד הדברים שמבדילים בין אנשים שמצליחים ואנשים שלא, זה איך הם מתכננים ומה הם עושים עם הזמן שלהם. הבן אדם העשיר בעולם והבן אדם העני בעולם, כולם יש רק 24 שעות ביממה. כולם יכולים לנהל את הזמן, ואחד ההבדלים שאני רואה בחיים שלי בין אנשים מצליחים ואנשים שאינם, זה איך הם מנצלים את הזמן. תתכננו לעצמכם את הזמן, כמה אתם ישנים, מה אתם עושים לאורך היום, כמה זמן אתם מתאמנים, כמה זמן אתם מקדישים. אני לא אומר תנהלו את זה לרמת עד הדקה, אבל ברמת הדברים העקרוניים והחשובים תנהלו את הזמן שלכם. תקדישו לפי הסדר העדיפויות, תתעדפו. פונים אליי המון חבר'ה בשאלות, יובל, אני עסוק בזה ובזה ובזה, תתעדפו. מה לפני מה? ואם אתם בכיתה י' וי' ב' וחשוב לכם לעשות שירות משמעותי, להגיע ליחידה מובחרת, חייבים להתחיל לנהל את הזמן כמו שצריך. כי הוא לא חופשי ועושים מה שזה, ותזכרו, אם אתם לא מנהלים את הזמן, יש כאלה שמנהלים את הזמן בצורה חכמה ומוצאים זמן לכל דבר. מאחוריי יש פה חבר'ה מכל הארץ, מטבריה, מאשקלון, מערד, מכל הארץ, ואנחנו פה בחוף הים בהרצליה. מה ההבדל בינם לבין כאלה שלא מספיקים? דבר אחד, איך מנצלים את הזמן. אחרי זה בא לידי ביטוי גם בסדרי הגעה ובגיבושים ובכל דבר. ברגע שאתה חושב, מסודר, מורגן, מייעל את הדברים, ההספק, התוצאות הרבה הרבה יותר גבוהות. זמנים להפנים, לקחת ולהתחיל לסדר לעצמכם את הזמן ולשלוט עליו במקום שהוא ישתלט עליכם. שיהיה לכם בהצלחה, מוזמנים לשתף חברים, מי שעוד לא עשה מנוי לערוץ, מוזמן, וביום שלישי ב7 אני אמשיך לתת לכם טיפים חשובים מכת היום סערות. מי שעדיין לא נכנס, שיכנס פה לקישור, מוזמן להירשם. יאללה, ביי.